אז אני אקרא עכשיו קטע שנכתב על ידי אנונימית, וזה מבוסס על שיר שהיו שרים במקהלת הילדים בפסח בקיבוץ. ביום בהיר ונהדר יצאו מתוך האגדה, חכמה תמה יפה מכל, וזו שלא ידע לשאול. חכמה תמה יפה מכל, וזו שלא ידע לשאול. תחילה נולדה חכמה, וכבר מגיל מאוד צעיר זהו כולם פוטנציאל אדיר. היא קלטה מהר ויכלה להסביר רעיונות נשגבים, פרטים למחביר, ספרות, היסטוריה, מדעים, יכולת שלא כל יום רואים. ההורים והסבים והמורים, כלומר כולם, יכלו רק לשער כיצד תצא לעולם. והוריו עדיין צוץ, היא תאיר למרחקים, תגלה נסתרות, תדלה אוצרות ממעמקים. הם לא ידעו, וגם אתם לא בינתיים, אבל נשאיר אותה בצד, כי אחרי שנתיים נולדה אחות, ילדה אחרת, פשוטה כזאת, צמה וסרט. נעימת הליכות, מסבירה פנים לכל הבריות. גם את עתידה, אף אחד פה לא היה חוזה, טבעו של הגרל שהוא מוזר כזה. הבת השלישית, יפה יפייה, יצור כמותה עוד לא היה. 90-60-90, בלונד שופע דוגמנית. כזו שרק עומדת, כבר עוצרת למונית וטרנזית וגם מסעית. פקק שלם באיילון, תמונה שלה, בגלל תמונה שלה, אלוהית. זה עוד לא הכל, יש גם רביעית, זו שלא ידע לשאול. וכשארבע האחיות יצאו לנו ברחובות, מיד מכל העברים עברו בסך הבחורים. פגשה החכם החכם, התאהבה תמה בתם, והיפה בתור חתן, תפסה חצת שרלטן. האגדה היא נהדרת, אבל המציאות אחרת. החכמה יצאה לעולם הרחב, למדה באוניברסיטה, כי זה מה שהולך עכשיו. היא הצליחה כמו שחשבו כולם, פרסים והצטיינות, הכל היה כמעט מושלם עד קורס אחד מסוים. את השיעורים העביר מרצה. היה לו חופש ללמד איך שהוא רוצה. והוא סקר את החומר באופן מאוד ממצה, מן הליבה אל השוליים, ואז היה גם קצת חוצה. הוא התחיל בתיאוריה, וכבר שם בדיבורים, אמירות ורמיזות קטנות כאלה כחלק מהשיעורים. היה קהל גדול הרבה סטודנטים אחרים, וכך כמו עכביש מנוסה, טבע את הקורים. בשעת קבלה הוא ענה על שאלות אחד אחד, עד שנותרה האחרונה, רק הוא, והיא לבד. את השולחן הקף, ואז הוא תקף. היא קלטה מהר החכמה. גם נאבקה בצורה מרשימה, אבל הוא היה חזק ממנה, וגם ביתרון ביתי. אז הקרב נגמר לטובתו בפער די משמעותי. לסיום הזכיר לה שהוא אחראי לציונים מכאן, שלא רצו לשתוק ולהרגיע עניינים. החכמה אמנם בהלם, אך ידעה שהמקרה פלילי, חישבה עלות אל מול תועלת, ממש כמו קטע כלכלי. מה שקרה קרה, ועכשיו מה כדאי לי? לתמה היו חוויות מסוג אחר. למשל, באוטובוס בדרך לצבא, ישב לידה מישהו וכאילו במקרה, מתוך שינה, התרווח על כיסו ורגלו נצמדה לרגלה, השתדלה להצטמצם, להיות כמה שיותר קטנה, אבל הוא רק נדבק יותר, נטע עוד לכיוונה. גם בעבודה כשרק התחילה, מי שמונה להיות חונך שלה, יום אחד הביא לה כוס קפה לעמדה. הוא הסתכל על המחשב, עמד, לא התיישב, וכשהמשקה בין שתי ידיה, אז ידיו הן על כתפיה, לא היה מוזר ולא נעים, אבל מה, היא תעשה קטעים? בקיצור, ככה יצא שהתמימה, היא לא רצתה, אבל זרמה. היפה תמיד אחזה חבר, בכל תקופה אחד אחר. כך נשמרה בדרך כלל, חוץ מלילה אחד ומלל. שהסטטיסטיקה, או הגורל, לפיל גם אותה שלל. יצאה עם חברות לפאב, עקבים, ליפסטיק, סמלה, ליד הבר ישבו, רגליים היא סיכלה, הרבה במתים עפו באוויר, אחד הזמין אותה ליין, ואחרי כוסית אחת, אפילו לא שתיים, הרגישה איך הכל מטושטש ולא ברור. כמה שעות אחר כך התעוררה ליד בחור, הוא אמר לה, את הכי יפה כשאת שותקת, והיא, הפצצה, מתקתקת, התלבשה והסתלקה, אבל גם היא כבר הסתלקה. וזו שלא ידע לשאול, גם לא שאלו אותה. אז נדפקה יותר מכל, וזאת בלשון המעטה. בבית הילדים, במוסד, בהפסקות ובחיטה, לא צעקה ולא פנתה,
אולי בסתר קצת בכתה, בכל זאת היא הייתה ממש פעוטה. לאן הובילו הרוחות, איכן ארבע האחיות, בשיר שלנו ידידיי, אסור לשאול יותר מדי. בשיר שלנו ידידיי, אסור לשאול יותר מדי. ביום בהיר ונהדר,